להכין סרטון לרשת. כמה קשה זה כבר יכול להיות? מה זה? למה הם לא בשקט? מה זה, חתול? בוא ננסה משהו אחר. השלב הראשון ביצירת סרטון מצליח הוא קודם כל לכתוב אותו. כתיבה זה החלק הכי פשוט, נכון? כל מה שצריך זה קצת זמן, סבלנות. ולמה זה לא מסתנכרן? זהו זה. אני לא מסוגל יותר. כנראה שאני פשוט לא בנוי להיות יוצר תוכן. היי, שמעת על קליפו? קליפו? מה זה קליפו? הכירו את קליפו, החבר החדש שלך ליצירת תוכן. עם קליפו תוכל ליצור, לכתוב ולערוך סרטונים לרשתות החברתיות במהירות, בקלות ובכיף. עם קליפו כל אחד יכול ליצור תוכן מדהים. קליפו, קל ליצור, פשוט להעלות.